לגרום לכם סמוק, לא, סמוק, טיפים בקונטר סטרייק פרק 1, לקונטר סטרייק גלובל, היה לי גלובל, הייתי צריכים גלובל, גם רוקט ליג נמחקו לי, דרך מסתורית, אז בואו נסיים בזה. אוקיי, נתחיל עם סמוק, המפה עשיתי, אני די אוהב את המפה, אני יכול לשלט את הטלפון שלי. תראו, פה, היה פה כמה אנשים, הייתי עושה כזה מדרגות פה, אבל צריך לזרוק את הסמוק. לא פה. אם אתם באים לפינה הזאתי, שנייה, אם אתם באים לבי, חוש פה את החור, אתם צריכים ללכת עם הסמוק אליו, לזרוק את הסמוק על הפינה פה, שככה, תראו, אחר כך הפינה הזאת מנוטרלת, פה זה מנוטרל, וטרוריסטים לא יכולים לשים פצצה, אם תוכלו לפרוק להם בום, ככה מפה הם יכולים להתחבות. לא קוראים טראפ במקום לקחת שתי סמוק, לזרוק שם. אז הם יכולים לעשות ככה. עכשיו נתחיל ראונד חדש. שנייה. רגע, הנה. עכשיו, עזרה עם פייר. האמת עם פלאש כנראה אני אעשה לכם את זה. פלאש, עזרה עם עסקים. זה לא קשור הפעם לבומב. ככה עדיין הטרוריסטים יכולים להגן על בומב. אבל אם אתם רוצים תעשו את זה פה. פה לא מפריע. פה גם עזרה טובה. אם אתם רוצים את זה שם, יש לי, אתם ממש תהיו MVP. אם אתם עומדים פה, אתם צריכים לזרוק בום ככה לשם. אתם רואים? ככה זה נסיים לראות אותם פה, כי תמיד אני מכיר אנשים כאלה שבאים מפה, שתעמדו פה שאף אחד לא יראה אתכם, תשחקו כאילו מלמעלה ואז או שתזרקו לשם, ככה אף אחד לא יראה אתכם ותוכלו לפקו ככה היידשוטי, לחתוך אותו עם סכין, להרוג אותו עם סכין, להרוג אותו עם רובה. אז כן, התרגיל הבא, או התרגיל הכי קל. אתם פשוט צריכים לזרוק לפה פייר, אש, ואז פוגע בשתי הקירות. עכשיו מישהו בא להרוג פה FK, פוגע בשתי הקירות מפה, לא שמים מאיפה זה בא לו, ואני צריך לראות גם קרובים, או שתעשו את זה מכאן, נזרקו לקיר פה, אז יבוא לו לשם, אז יבוא לפה ואז יתפוצץ, או שתעשו את זה מפה עם האקדחים תמיד